כולנו, כול, כל עם ישראל במצב הזה מבינים שאנחנו עומדים לקראת משהו גדול. אז אנחנו, היהודים הדתיים, קוראים לזה גאולה, כי המשהו הגדול היחיד שיש, שאנחנו עומדים לקראתו זה גאולה. <laughs> אין לנו, <laughs> לנו רבותיי, שום דבר אחר בעולם שאנחנו מצפים אליו חוץ מהגאולה. ויש לנו עניין של ציפי טליה, ישועה לחכות. אומר עכשיו, רבותיי, יצא ספר חדש, מבקש אמונה. 77 שנה חיכו לספר הזה, כתב יד של רבי אהרון רטה. והרבה אנשים שואלים מתי זמן התגלות המשיח, זמנו של התגלות המשיח, מתי יהיה? ויש הרבה שאלות רבותיי, כי עכשיו אנחנו עומדים לקראת גאולה. כולם יודעים את זה, לא אני אומר את זה, כן? אני הכי קטן בעולם, אני לא יכול להגיד דבר כזה כי אני גם לא נביא ולא בן נביא, אולי אבא שלי נביא, אני לא נביא. <laughs> אבל בכל אופן רבותיי, כל הצדיקים מדברים על הגאולה. עכשיו רבי אהרון רטה שואל שאלה מאוד מאוד יפה רבותיי, רבנו הקדוש שקורא לו התלמיד שלו צדיק הדור. רבי אהרון רטה עליו הש בעצם שואל שאלה, הרי אנחנו עכשיו עומדים שאנחנו לקראת הגאולה. עכשיו, יש גמרות שאומרות שבמוצאי שביעית בן דוד בא. יש גמרא שאומרת אין בן דוד בא, אלא במוצאי שביעית. לכאורה, רבותיי, אנחנו כבר עבר מוצאי שביעית, אז מה? איך יבוא עכשיו הגאולה? עוד שאלה אני אשאל אתכם. אומרת הגמרא, בניסן הגענו, בניסן עתידים להיגאל. טוב, עבר ניסן שעבר, עכשיו אנחנו בהדר. מי אמר ש... איך נצפה לגאולה? הרי הציפוי לגאולה הוא אמור להיות, אומר רבי אהרון, ר אנחנו צריכים לחכות לגאולה בכל רגע, בכל שנייה לחכות ולקבל פני משיח, צדקנו ברחבים כל רגע, כל שנייה. אז רבי אהרון רטה שואל, הרי בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, אז מתי תבוא הגאולה? מתי תבוא הגאולה? ומצד שני אין ישראל נגאלים, אלא במוצאי השמיטה. רבותיי, אומר רבי אהרון רטה, רבנו הקדוש, שימו לב איזה דבר עצום, אומר הרב, והנה מה שמקובל בפי כל ישראל, רבותי, השיעור הזה חייב להגיע לכל יהודי ויהודייה בארץ ובעולם. זה דבר עצום, דבר נשגב, כיוון שכל שיעור שמעורר לציפייה על גאולה, אומר רבנו הקדוש, עטרת את תפארת ישראל, רבי אהרון רטה, שהוא אמר שכל דבריו ברוח הקודש, הוא היה כל החיים שלו שוכב במיטה בייסורים נוראים, לא והוא כותב שאת הספרים שהוא כתב בשניות שהוא קם מחוליו לכמה רגעים, הוא כתב את הספר הקדוש עומר אמונים, את הספר הקדוש שולחן הטהור, ועכשיו יצא לראשונה, אחרי 77 שנה, הספר מבקש אמונה מכתב ידו הקדושה. ואני מביא לכם את הדברים בשידור חי, רבותיי, מהספר שלו החדש, והוא אומר, והנה מה שמקובל בפי כל ישראל, ומובא בדברי רבותינו, בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל, תדע שיש שני מיני גאולה, אומר הרב, אל תשאל אותי, הרי כבר עבר מוצאי שמיטה הרי כתוב שהמשיח יבוא במוצאי השמיטה, אבל הרב כבר עבר השמיטה. הרב, איך אתה אומר שאולי יבוא המשיח היום? הרי כתוב בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל, אז מה, רק בחודש ניסן מצפים לגאולה? רבותיי, שימו לב חידוש, שבחיים שלכם לא שומרתם אותו. שימו אוזניכם כאפ הכסת, ופרסמו את השיעור הזה לכל אתר ואתר בארץ ובעולם. אומר הרב, תדע שיש שני מיני גאולה. גאולה ראשונה על ידי משיח בן יוסף, וגאולה השנית, שהוא אחרונה שאין אחריו שום צער ושום ניסיון ושום מלחמה, זה גאולה של משיח בן דוד. שיהיה איזה חודשים אחר התגלות משיח בן יוסף. שימו לב, אומר הרב, ג... קודם כל, שלב התגלות משיח זה משיח בן יוסף, רבותיי. משיח בן יוסף חייב להתגלות לפני משיח בן דוד. זה חייב לקרות. אין דבר, אין משהו אחר בעולם. וכמה חודשים לאחר גילויו של משיח בן יוסף, רבותיי, זה יבוא משיח בן דוד, שאנחנו מחכים לו. משיח בן דוד הגואל האחרון, גאולה שאין אחריה גאולה, גאולת נצח, אנחנו עם ישראל מצפים, ריבונו של עולם, עכשיו כל אחד ואחד מעם ישראל יבקש איתנו ביחד, ריבונו של עולם, תגעל אותנו ברחמים, תגעל אותנו ברחמים. אמר הרב הצדיק הרב שלום ארוש, שאמרו לו הצדיקים הנסתרים, שעכשיו זה עת רצון מאוד מאוד גדולה בשמיים להחשת הגאולה. ואמר צדיק נסתר מפורסם, סליחה, הוא לא מפורסם, כן? <laughs> כי הוא צדיק נסתר. אבל אני אמרתי את זה בצחוק. אבל הצדיק הנסתר הזה, בשמיים הוא מפורסם. <laughs> הצדיק הנסתר שמפורסם בשמיים, הוא אמר, רבותיי, ככה, הוא אמר, אם היו יהודים עם, עם ישראל, איזה עת רצון עכשיו יש לגאולה, היו מעוררים כנסים. ותפילות בכל בתי כנסיות, בכל מקום ומקום בארץ ובעולם להביא את הגאולה. להביא את הגאולה ברחמים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בקרוב בעזרת השם, ובאל משיח צדקנו ברחמים. אז אומר הרב, אם ככה, אתה אומר לכאורה בניסן, בניסן הגאולה. אתה אומר לכאורה במוצאי שמיטה הגאולה. אז מה, חוץ ממוצאי שמיטה וחוץ מניסן, מה יקרה עם המשיח? תקשיבו סטוב טוב רבותיי, למילים הקדושות והטהורות. רבותיי, מי שלא מבין מי זה רבי אהרון רטה וחושב שזה עוד איזה רב שדיבר חס ושלום ואנחנו לא מזלזלים בשום רב בבקשה ממכם, מי שיתייחס לדברים האלה כמו חבר כנסת שיצא מהשיעור ואני אומר לכם את הדברים האלה זה ממש רבי אהרון רטה זה לא דבר פשוט, אני רוצה להגיד לכם רק שתבינו פה מי זה רבי אהרון רטה, כן? רבי... תקשיבו מה רבי אהרון רטה כותב על, ה... על הספר שלו ומה שנתן לי השם בליבי בעת הכתיבה ברוב רחמה בהופעת אלוקות לליבי ומליבי למוחי, וממוחי לכסתי, אומר קיבלתי הופעת אלוקות. כל מילה שכתבתי זה רוח הקודש משמעיה. ועם כל זה עיקר שבעיקרים הופעת דעת אלוקות, שכונן הבורא ללב נשבר ונתקה. אומר הרב, שימו לב, וכתב שם קודם זה יבוא משיח בן יוסף, ויהא התגלות הראשון של משיח בן יוסף שמצפים במהרה בימינו. קודם כל משיח בן יוסף הולך להתגלות, זה הסדר של הגאולה רבותיי. שאין לו שום זמן מוגבל כלל כי יכול להתגלות בכל חודש וחודש ובכל יום ויום ובכל רגע ורגע ממש שבעבור זה אנחנו מצפים ואומרים אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח ואף על פי שהתמהמה עם כל זה יחכה לו בכל יום שיבוא וכן אומרים בשמונה עשרה כי לשועתך קיבלו כל היום ומצוות אדירית ואם יהיה לו זמן מוגבל, אז אין זה מצוות אדירית חס מלהזכיר שכיוון שעבר ניסן, אין עוד לצפות בכל השנה, רק להתגלות הראשון של משיח. ופתאום יבוא אליך לו האדון, בלא הודע כלל. רבותיי, אומר פה הרב, על משיח בן דוד כתוב, בניסן יגאלו. על משיח בן דוד כתוב, מוצאי שמיטה. וגם זה, אם יש תשובה, והקדוש ברוך הוא מחליט, פתאום להביא את הגאולה, הוא משנה את הזמן, אבל על משיח בן יוסף... אין רבותיי שום זמן מוגבל, משיח יבוא בן יוסף יכול לבוא כל רגע עכשיו, מרגע הגאולה מתחילה ממשיח בן יוסף ועל משיח בן יוסף נאמר כי בשעתך קיבלו וציפינו כל היום לכן אין שאלה אומר מה שמדובר חודש בניסן יגאל ובניסן יתאים להיגאל אין בן דוד בעל למוצאי שמיטה זה משיח בן דוד נאמר אבל משיח בן יוסף שיבוא תקופה לפני משיח בן דוד הוא כל רגע עליו נאמר שהוא כל רגע יבוא, רבותיי אנחנו מצפים להתקרב משיח ברחבים וצרע דעת שעד שיבוא משיח יש לנו צדיקים בכל דור בדור שמי שיתקרב אליהם הרי הוא כאילו מגיע המשיח צדקנו ואמר רבי נתן מברסטב עליו השלום המשיח שלי כבר בא רבי נתן אמר אני בשבילי כבר המשיח הגיע כאדם רבותיי שיודע לה, להתבודד לקדוש ברוך הוא ולפרש שיחתו לפני בורא העולם ולהגיד לו מה מצער אותו ולהודות לו על הדברים הטובים שהוא מקבל וגם על הדברים שנראים לא טוב הוא זוכה שהמשיח כבר התגלה אליו, הוא זוכה לקרב את הגאולה הפרטית שלו. וממילא אומר האדמור מגור, כאשר כל אחד ואחד בעם ישראל יגאה גאולה פרטית, תבוא הגאולה הכללית של כל עם ישראל. עם ישראל, אתם סתם סובלים, אתם סתם חוטאים בעצמכם שאתם סובלים, כי אדם שיש לו אמונה הוא לא סובל משום דבר בעולם. אדם שיש לו, ד... שיש לו דאגות, אומר רבי מרדכי מלכוביץ' עליו השלום. אומר רבנו הקדוש, רבי מרדכי מלכוביץ', זכותו יגע אלינו עמנו. שני דברים, רבותיי. שאומר הרב מלכוביץ', דבר ראשון, אומר הרב, אסור לדאוג שום דאגה בעולם, אין שום היתר. פסק הרב ללכוביץ', שימו לב, תמיד, גדולי תלמידה בעל שם טוב. זה עכשיו הפסק הזה, אני פונה לכל עם ישראל שיש להם דאגות, שימו לב, פסק הלכה חדש, <laughs> שעדיין לא שמעתם. אסור לדאוג שום דאגה בעולם. <laughs> אסור לדאוג על המשכנתה. אסור לך לדאוג על הבנק, אסור לך לדאוג על החתונה, אסור לך לדאוג על העם, על הזיווגים מלך, על הילדים, על שום דבר בעולם אסור לך לדאוג. פסק ההלכה של הרב לחוביץ', אומר הרב, אסור לדאוג שום דאגה שבעולם אתה דואג, מיד תעשה התיבודדות, מיד תעשה תשובה, מיד תעשה חשבון ותגיד, ריבונו של עולם, סליחה שדאגתי, אני מבקש סליחה שדאגתי. אומר הרב לחוביץ', אבל יש דבר אחד. שמותר לאדם לדאוג! ועכשיו כולם מבסוטים, נו, מה מותר הרב? <laughs> כולם רוצים לדאוג! אין איזה היתר מיוחד הרב לדאוג? מה יעזור לך? דאגה בחיים מהודיע כך. מה יעזור לך, צדיק שלי? אה, נשות ישראל, מה יעזור לכם לדאוג? רבותיי, אומר רבנו מרדכי מלכוביץ', יש דאגה אחת שמותר לך לדאוג. למה אתה דואג? <laughs> תגיד לעצמך למה אני דואג? למה? יש לי כזה אבא בשמיים שכל כך אוהב אותי. וכל כך משקיע בי, וכל כך שמח בי, אז למה אני דואג? ממה יש לי לדאוג? ועוד אומר הרבי אלחוביץ', שימו לב רבותיי, אומר הרב אלחוביץ', סגולה עצומה שכל פעם שאתה מברך שהכל נהיה בדברו אתה מכוון, שהכל מבורא עולם, שאשתך צועקת עליך זה השם צועק עליך, זה איך אומר הרב ארוש? אומר הרב ארוש הקדוש ברוך הוא לא רק ש... שנותן לך את הזיווג שזה אשתך, בורא עולם גם קובע איזה טונים יהיו לאשתך. איזה טונים, ובורא עולם מחזיק את המיקסר, הוא מרים את המיקסר, הוא מנמיך אותו. <laughs> פתאום אשתרה יש לה טון נמוך, פתאום יש לה טון גבוה, רבותיי, בורא עולם מחזיק את המיקסר, ואין לך מה להתעצבן על המיקסר, יש לך מה להתעצבן אם כבר על מי שמחזיק אותו, אבל זה גם אסור. כי על מי, על מי תתעצבן? על בורא עולם. לא עלי תלונותיכם, כי על אדוני, אומר להם משה רבנו. אם כבר אתה מתלונן, תתלונן על בורא עולם. אבל אם אתה מתלונן על בורא עולם, חסר לך באמונה שהכל לטובה. אתה לא מאמין? למה אתה מתלונן? כי אתה חושב שזה לרעתך. פה באה אמונה, או אמונה. הוגנום, לה, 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 או אם אתה חי באמונה, אתה מפסוד בחיים, אתה לא חי באמונה, אתה אינם בכף כן, רבותיי, אתה יכול שבוע שעבר, מישהו הסיע אותי, אומר לי, הרב, ראית איזה בְּנְוֶה? איזה בְּנְוֶה יש לו, איזה טסלה זה יש לו, תראה מה אמרתי לו, הגוף שלו על הטסלה, אבל איפה הנשמה? אדם יכול להיות, רבותיי, בווילה, שמונה שמונה עשרה קומות, בריכות, יש לו ג'קוזי. <laughs> והוא יושב עם עצמו בדאגות, בדכדוכים, בחרדות ובפחדים. ואדם יכול לישון במחסן באיזו יחידה בבני ברק, בסוקולוב. <laughs> והוא מפסוד מהחיים, ושש ושמח כל הימים בעושר וכבוד מעתה ועד העולם. לא יבוש בעולם הזה, ולא ייכנן לעולם הבא. איך? אומר רבי, רבי נחמן ברסלב עליו השלום, מי שיש לו אמונה חייב חיים, מי שאין לו אמונה אין לו חיים. אתה מת מהלך. תראו איזה יופי רבותיי, יש לו עולם ממש מדהים. <laughs> הרבה אנשים מתים בלי קבר. <laughs> הוא מת מהלך, הוא הולך, והוא בהשתבר של מול עז, אין לו שום טיפת חיות. כל החיים זה השמחה רבותיי. כל החיים זה השמחה. אז רבי נחמן ברסלב כותב בליקודי מוהרן דיניאנה בתורה כ"ה, הוא אומר רבותיי, ש... בתורה כ"ד סליחה. הוא אומר שהאדם צריך לי, לי, להתגבר מאוד מאוד להיות בשמחה כל הזמן. והוא כותב שם, אדם צריך להתגבר להיות בשמחה בכל כוחו. <laughs> בכל כוחו אתה צריך להיות שמח. אז שמעתי דבר יפה מהרב ארושי, הוא שיחיר, אומר, מה זה בכל כוחו? איזה כוח יש לאדם? הכוח של האדם זה התפילה. זה הכוח שלך בעולם התפילה. לכן אתה צריך לבקש מהשם, ריבונו של עולם, שמחני בשועדיך. איך שרים? יש שיר שהחסידים שרים אותו בליל שבת. אדון, אומר מלך שהשלום שלו, אז רבי נתן קורא לבורא עולם, קורא לו אדון השמחה והחדווה. יש לו תפילה בליקודי תפילות, אדון השמחה רבותיי, אדון השמחה. למה חסר לך שמחה? כי אתה לא משתמש בכוח שלך. מה הכוח שלך? אין כוחם של ישראל אלא בפיהם. הכוח של ישראל רבותיי זה בפה. בפה יש כוח עוצמתי יותר מאטום, יותר מ... מיליארד אטום אם יש לך כוח בפה, לזעזע עולמות, לשבר עולמות, לפנול בתים. כמה אנשים שאמרתי שעשו בפורים שש שעות התבודדות, שזו סגולה עצומה שבשם רבי אברהם ורבי נחמן, יש לי סגולה שאדם שעושה שש שעות התבודדות רצוף קונה בית, רבותיי, גם בירושלים, אפילו בבית ישראל, בדירות הכי יקרות. שאמרתי בעניין שעשה את זה, רבותיי, שש שעות התבודדות, והוא זכה לקנות בית, למה? כי כתוב שש שעות זה כמו חצי יום תפילה וחצי יום תפילה איזה הבטחה שאדם זוכה לקבל, כל מה שהוא מבקש הוא מקבל. לכן אדם רבותיי יתקרב לתפילה, יתקרב לתפילה. כמה חשוב להגיד לבורא העולם תודה, אומר רבי יהודה זאב לבוביץ', שלך אסבח זבח תודה, ובשם אדוני יקרא. כשאתה אומר לבורא העולם תודה מיד תבקש בקשה, כי הלא שאתה אומר תודה נעשה את רצון בשמיים ורחמים עצומים מלב העליון. הקדוש רוצה להשפיע עליך שפע באותו רגע שאתה אומר תודה, לכן מיד תבקש בקשה. זאת אומרת, תודה רבה לך השם על האוטו? יהי רצון שיעבו גאולה ברחמים. תודה השם על הבית! ריבונו של עולם, תיגאל אותנו ברחמים. כמה חשוב, רבותיי, להזכיר לפני כל דבר בשם כל ישראל. עכשיו אני אביא לכם סוד עצום, עצום ונשגל מהרשב"ם. הרשב"ם לפני פטירתו אמר לתלמיד שלו, שמי שרוצה להגיע לדרגות עצומות באהבת השם, יאמר לפני כל מצווה ומעשה טוב, הרי אני עושה את המצווה הזאת בשם כל ישראל. רבותיי, אתה הולך למקווה? תגיד הרי אני אומר, הולך לטבול במקווה בשם כל ישראל. אתה זוכה לדרגה עצומה בעבודת השם. את עושה חלות לשבת, אישה יקרה. את עופה חלות לשבת. את מכבסת, את מבשלת. נשים צריכות לדעת, כל פעולה בבית זה עבודת השם. זה עבודת השם. יש יהודי שמתעכב על שורה בגמרא, על סוגיה בגמרא, בעיון ובפלפול. וחותר לשע.. בשס. כל חתירה יותר בבלבול ובעיון הגמרא זה עבודת השם. זה עבודת השם רבותיי. אישה, יש לה בלט עוד בבית, והיא חותרת לנקות את הבלט, את הרצפה. <laughs> עכשיו היא מנקה, וזה לא עובר הכתם, והיא מנקה עוד נחזק. היא עוד בדיוק מקבלת שכר כמו אותו אחד שיושב ולומד גמרא ולא מבין את השורה בגמרא, והוא עוד פעם מנסה לעבים. ככה אישה עובדת השם. זה עבודת השם של הנשים, ועבודת השם שלה יותר גבוהה מהגבר, למה לגבר יש גאווה גם, הוא לומד גמרא, יכול להיכנס לו גאווה, אם הוא לא עובד על עצמו, זה קשה מאוד ללמוד תורה נשמע. ואישה, איזה גאווה יש לנשים לגדת הביתה. מרגישה בעצמה שפחה, אבל את לא שפחה את בת מלך, שעושה רצון קונה, עושה רצון בורא עולם. באתי לעולם בשביל לנקות, כבוד הרב? אה, איך יש את השמות לבעל הנה? מה בדיוק עליהם בשביל לנקות? את, זה עבודת השם שלך, תשמחי! למה את חושבת שזה עונש? כי את לא מבינה שזה עבודת השם. את לא מבינה שאת יושבת, ושוטפת, סליחה, שאת שוטפת הבית, שאת עוסקת בכביסות. את כמו רב שמוסר שיעור תורה, אה? את כמו רב שמזכה את הרבים, זה הזיכוי הרבים שלך, את מזכה את הרבים, את המשפחה שלך, את מזכה את שיהיה להם מקום לשבת, לאכול ולשתול ולשמוח. נשות ישראל, בזכות נשים נגאלו, ובזכות נשים עתידים ביגאל. לכן כמה חשוב הנקודה הזאת כל הזמן להגיד לבורא העולם תודה. כל הזמן מזמור לתודה, ועוד מזמור לתודה. אומרים, במקום להגיד אוף, תגיד מזמור קוף בד קוף כבת כ'. פרק כ' בתהילים, זה למנצח מזמור לדוד, יענך השם ביום צרה. פרק ק', זה מזמור לתודה, הראירו לה' כל הארץ. כשם שמברך על הרעה, כך ברך על הטובה. היה ההילולה של הגאון האדרת, עליו השלום שבוע שעבר, בעל, חיבר ספר התאומים. רבותיי, הגאון בעל האדרת, נפטר לו בן לאהלן שלא נדע, לא מאחל לאף אחד שאף אחד לא יחווה את זה, תודה, יהי רצון שלא... לא, לעולם, לא ימותו ילדינו, נמות, לא... לא יגיע שום צער ושום צרה ושום אסון לעם ישראל. בעל האדרת, זה מה שקרה לו לצערנו הרב, והוא איחר כמה שעות להלוויה. אמרו לו, רבנו, למה איחרת כמה שעות להלוויה? אמר להם, כתוב בהלכה, במרן בשכוח נפסק, חייב לברך על הרע כשם שמברך על הטובה. הוא אומר, הוא אומר שהוא לא היה מסוגל לבוא להלוויה ולברך ברוך דיין האמת שלא נדע, כמו שהוא מברך ברוך הטוב והמתי על זה שנולד לו בן, או על היין. להלכה נפסק שאנחנו לא מברכים על בן זכר, אבל פעם יש, כך, יש דעה בהלכה כזאת, שאדם נולד לו בן, מברך ברוך הטוב והמתי. בכל אופן, רבותיי, הוא כמה שעות ישב והתחזק באמונה שהכל לטובה בשביל לברך את הברכה בהלוויה בשמחה שלא נדע. תבינו איזה דרגה באמונה הגיע מורנו ורבנו קדוש השם בעל האדרת, שזכותו תגן עלינו, אמן. רבותי, האדם צריך לשבת כמה שעות, לחשוב על הדברים הטובים שהשם הוא עושה איתו, ואז מידה כנגד מידה הוא לא יצטרך לחשוב על הלוויות שלא נדע. לא מבקשים לך להגיע לדרגה, לדרגה של האדרת. שהוא, שהבן שלו נפטר, הוא חשב עלה, להגיע לשמחה. עשתה טוב לך בחיים, ברוך השם, אף אחד לא נפטר לך, לא בן שלך, ולא אתה, ולא אבא שלך. שב, ולא אשתך, שב, תגיד לה, כדאי שברורו, תודה, כמה דקות ביום. תגיד לו תודה רבה, תנסה לחשוב כמה טוב השם עושה איתך. כל, כמה... כל יום שלא הלכת לבית חולים, תגיד לבורא עולם תודה. זוג, ששמעתי, שרצו שנעשה להם שלום בית. רבותי, על מה הוויכוח שלהם? איפה לעשות פורים? <laughs> לעשות פורים. זה רוצה באולם של הרב שלו, והיא רוצה אצל אמא שלה. וזה הגיע לוויכוח רציני, שהיו חייבים לבוא לרב לפתור את הבעיה. אמרתי, רבותיי, אמרתי, יש אנשים שאת פורים מבלים בבית חולים. אם, אתם רק, אם רק הם יחשבו על זה, תחשבו על זה שאתם לא בבית חולים. אם הם חס ושלום, חס ושלום, היו צריכים להגיע לבית חולים. באותו רגע שהם היו בבית חולים בפורים, חד ושלום, חד ושלום אני אומר שאף אחד לא, לא יצטרך להיות בבית חולים לא בפורים ולא אף פעם. רק את דברים טובים ליודות. אבל אם היו שם. בבית חולים שלא נדע, ואז היו באים ואומרים להם, איפה אתם רוצים להיות בפורים? עכשיו אתם משתחררים מהבית חולים. באולם של הרב שלך או אצל סבתא חמותך? מה הוא היה אומר? לא משנה איפה העיקר. <laughs> לצאת מהבית חולים. רבותיי, על מה אנחנו מתבקרים בבית? על שטויות? על במבה? על מה? תגיד להשם תודה שלא בבית חולים בכלל! אני פעם, הייתי צריך לנסוע ל... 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 לבית חולים איזה, איזה כמה, כמה פעמים כשהבן שלי נולד, אז היה לו איזה צהבת ולפני הברית, כל היום היו צריכים לעשות בדיקה בבית חולים. איזה, תחשוב מה זה כל בוקר עד הקר, שלא לנו לידה, בית חולים. יאללה, טררם, ולפעמים זה מתעכב כמה שעות. רבותיי, אחרי, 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 אחרי שהיה ברית לשלום, היה כמה ימים שקמתי בבוקר, את האמת שאני קודם לא צריך להגיד את זה, השם מזכה אותי, ביד, כל יום לא צריך להגיד את זה. קמתי בבוקר, אמרתי, תודה רבה לך, השם, שהיום, אני לא צריך לנסוע לבית חולים. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניי ברננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא הלכנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצר אותם בטילה, אדונו או ברוך שמו, כי טובו אדוני לעולם לא חסדו ועדו ואדו אמונ לכן רבותיי, האדם לא צריך להגיע לצרה חס ושלום בשביל שהוא יגיד תודה. טוב לך עכשיו בחיים, תגיד לבורא עולם תודה. תגיד לבורא עולם תודה. כמה אנשים היו מוכנים להחליף איתך את הצרות רבותיי? כמה אנשים? בלי סוף אנשים היו מוכנים להחליף איתך את הצרות. לכן אנחנו רבותיי, מותר עלינו באמת להתחזק באמונה ובביטחון. להתחזק באמונה ובביטחון, לבקש מהקדוש ברוך הוא שתמיד יעזור לנו ותמיד יושיע אותנו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, לאמונה שלמה, לתשובה שלמה ברחמים, בלי איסורים בעזרת השם, ונזכה לגאולה ברחמים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. לכן, אני, אני רק אומר, הוא, הרב ייקש להמשיך עוד כמה דקות. אני רק אומר, כמה הדבר, כמה הדבר הזה חשוב, רבותיי, אני רק רוצה לספר לכם סיפור ממש ממש יפה. היה איזה יהודי אחד, כן? יהודי אחד שהיה לו מרצדס, קנה מרצדס שחורה. עכשיו, מה זה יהודי אברך? לא משנה, בקיצור, היה לו נס, קיבל ירושה, לא יודע מה, וואלה, קנה מרצדס. תשאלו אותי למה מרצדס, זה מה שהוא רצה. <laughs> טוב, הוא קנה מרצדס, הגיע לבית, מפסוד, השתבר שמו בורא עולם, תודה רבה להשם, הודו לאדוני כי טוב כי עולם חסדו. אשתו מתלוננת. על מה, רבותיי, אשתו מתלוננת? אשתו מתלוננת למה מרצדס היא לא אדומה. למה המרצלס נשחורה ולא אדומה? תגיד לי, זה מה שמפריע לך? אבל זה, הוא האמין שהכל מהשם. רבותיי, הוא אומר, אחרי יומיים, הוא לא שמע לאשתו. מה שאישה אומרת לך זה מה שהשם רוצה. הבאת המרצלס שחורה, היא רוצה אדומה, לך צבע אותה. אבל הוא, הוא לא הבין שזה השם, ככה אומר לו, אבל לא משנה, הוא הבין את זה מאוחר יותר. <laughs> מה שהוא עשה, רבותיי, הוא הלך ל... לה... עמד ליד איזה חנות, והוא השאיר את המרצדס פתוחה. מונעת, הוא אמר לי שנייה אחת ניכנס, יקנה איזה פחית אקסל, ככה איזה משהו ככה, טעים כל הזירו וימשיך לנסוע, הוא אמר, רכב פה מותנוע, מי יכול לקנות את הרכב? בקיצור, הוא הלך, קנה משהו, בשנייה שהוא מסתגר, בשנייה שהוא מסתגר על המקריירה לפחות את הפחית, בא איזה ערבי, <laughs> נסע עם המרצדס. <laughs> זה מספר לכם סיפור אישי ישירות, קוראים לו אבי דן, הוא מי שרוצה יכול להביא לכם את המספר שלו, נמצא בירושלים, פה בשבועת הנביא. בקיצור, רבות נוסע עם הרכב, ישר הוא נזכר, מזמור לתודה, הוא במקרה תלמיד של הרב הרוש, זה רק מהשם, אז כל הזמן הוא כל הזמן אוכל שטיפת מוח של אמונה, <laughs> שטיפת מוח לטובה כמובן, מהרב שלו, והוא כל הזמן אמונה, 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 רבותיי, אמר תודה רבה לך השם, מזמור לתודה, הראו לה השם כל הארץ, תודה רבה שגנבו את המרץ, עוד לא הספק לצבוע אותה, <laughs> תודה רבה לך השם עד שהוא קנה אותה, אברך, ירושה, בקיצור, עשה השתלות, הגיש תלונה למשטרה, רבותיי עובר שבועיים, המשטרה אומרים לו, מתקשרים אליו, יא חביבי, המרצדס מתחת לבית. מה, מה קרה? לא, אל תשאל שאלות, מצאנו את הגנב, רד למטה. הגנב בבית כלא כבר אזוק בבית האסירים, קח את הרכב ותהיה מפסוד. רבותיי יורד למטה, הוא רואה מרצדס אדומה. מרצדס אדומה. הערבי, ערבים אוהבים צבע אדום, זה לא חידוש, כן? תסתכלו על הרכבים שלהם. הלך רבותי הערבי הגנב אותה מרצדס. סך הכל בורא עולם חסך לו את הצבע. אותו מרצדס חזר לו בצבע אדום, אמרתי לכם מי שרוצה, מי שרוצה, אתם יודעים מה? בואו אני אעשה בואו שאף פעם אני לא אעשה. מי שלא מאמין לסיפור הזה, זה הטלפון של הבן אדם בעצמו, 052-221-2222. זה הבן בעצמו מסכים לפרסום את הטלפון שלו. תתקשרו אליו ותתחזקו באמונה רבותיי. זה הכוח של האמונה, שהאדם כל הזמן אומר לבורא עולם תודה, תמיד יראה ישועות, תמיד יראה ישועות, ואם אולי הוא היה אומר תודה ולא היה מקבל את זה באמונה, לך תדע, אולי הקדוש ברוך הוא לא היה מחזיק את הרחם. ברגע שהוא קיבל את זה באמונה, הכל התהפך לו לטובה, ואשתו הייתה נהיה גם שלום בית, כי אשתו רצה מרצית איזו אדומה, הוא יזכה אותנו בעזרת השם שנזכה לגאולה ברחמים וכן יהיה רצון ונאמר אמן.